על הבית של מאפיית הראל, כל הרשת העולמית, לי יש יותר מ-2,000 עובדים, וכל זה לא אומר לי כלום, אני גדלתי בלי לחם. אני מאשים את כל אלה שפה, את כל הנועמים, גם את עצמי. אליי התקשרו ביום חמישי בערב. אנחנו צריכים לעשות דבר פשוט. לסגור את המדינה, לא לדבר. הנאומים לא שווים כלום. אני שומע פה מורים, אני שומע דוקטורים, אני שומע עורכי דינים. אני לא שומע שום מלחמה. מלחמת קיום. על לחם לא מדברים. על לחם לא מדברים. הצבאים לא יכולים לעבוד עליהם. מפני שכל הצ'קים שלהם חזרו. צעירים לא יכולים לשלם כלום, המשכנתאות שלהם חזרו. אנשים, עשרות אלפים עומדים להתגרש, זה אני מבטיח לכם. אנחנו כציבור, מי שגדל בלי לחם יודע מה זה לחם. אני עובד בגיל 10, אני כבר 50 שנה נמצא במלחמות. גם היום שאני לא צריך בכלל להיות פה. איך אתם קוראים לזה? בראש מגדל הפיל? אני לא מגיע, לא רואה את הראש ולא את הפיל. אבל אנחנו ערבים, יהודים, נוצרים, בני אדם, כולנו בני 9 חודשים. ואם אתם רוצים לקבל הכל ודבר לקבל 100%